שלום וברכה לכל הצופים שלנו ביוטיוב ובפייסבוק, וכן לכל היהודים בכל אתר ואתר. בסייעתא דשמיא נמצאים אנו כעת ביום שני, י"ג באלול. היום הזה הוא יום פקודת הצדיק רבנו יוסף חיים, זכותו יגנו עלינו אמן. הבן איש חי, קודש הקודשים. אנחנו בעזרת השם נדבר בסוף השיעור במעלתו של הצדיק, וכן נזכיר כמה משבחיו וסיפורו זה, אם ירצה, אם יתאפשר הזמן, כן, נביא גם סיפור מעניין אודותיו. כן, ואנחנו נמשיך כמנהגנו בפרויקט זוכה ומזכה לשמירה ולהצלחת כלל ישראל ולרפואת כל חולי עמו ישראל, ובכללם מורנו ורבנו הרב עובדיה יוסף בן גורג'יה, אמי מורתי עדנה בת שרה, ציון חיים לוי בן אסתר, שושנה בת עדינה, רחל בת טובה ואליס בת רבקה. יהי רצון לקדוש ברוך הוא שלכם רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, ויהיו בריאים וחזקים ושלמים לאבותו יתברך. כן, כמו כן השיעור הזה יהיה לזרע חי בר קיימא, לדוד בן רחל ולאשתו מזל, שהקדוש ברוך הוא יפקדם בבנים זכרים העוסקים בתורה במצוות וקוראים ממש. כן, והקדוש ברוך הוא יבשרם בעזרת השם בשורות טובות ויראו ניסים ונפלאות, אמן כן יהי רצון. השיעור הזה גם להצלחת ידידי היקר חי בן רבקה, הקדוש ברוך הוא ישלח בריאות והצלחה וכל טוב, ויזכה לכל הברכות הכתובות בתורה, אמן כן יהי רצון. ולסיום השיעור הזה יהיה להצלחת כל חיילים יקירינו, חיילי צבא הגנה לישראל, ולביאת הגואל משיח צדקנו, שיבוא ויגלנו במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. והיום בעזרת השם בסייעתא דשמיא נדבר בעניין חומרת האיסור של הגזל. כן, מה זה החומרה של האיסור, ונזכיר כל מיני דברים המוזכרים במדרשים בעוון החמור הזה של הגזל, עד כמה זה חמור ולפני השם יתברך. ונתחיל בעזרת השם באמירת ההלכה. חומרת איסור גזל. אין לך עבירה בתורה שהחמירו בעונשה כמו שהחמירו בעונשו של הגזל, שהרי דור המבול עברו על איסורים חמורים ולא נחתם דינם אלא על הגזל. זה מובא במדרש תנחומא פרשת נוח. נעצור כאן לפני שנמשיך ונסביר את הדברים. אומר הרב, אין לך עבירה בתורה שהחמירו בה חכמים כמו שהחמירו בעונש של העוון של הגזל. כן, מה זה גזל? האדם גוזל מחברו. יש גניבה ויש גזל. מה זה גניבה? גנב זה אחד שבא בלילה, וכן ולוקח בלא רשות. גזל שהאדם בא באור היום לעיני כולם, לא מפחד, ולוקח וגוזל מחברו ללא רשות. זה נקרא גזל. עד כמה העוון של החמור, כמה, כן? העוון הזה כמה הוא חמור, העונש שלו. ואומר הרב שהרי צא ולמד מדור המבול. דור המבול בזמנו של נוח עברו על כל האיסורים בתורה, זימה וניאוף. כן, הרבה, כן, היו אנשים רשעים, עשו את כל העבירות שבתורה. ואומר הרב, ולא נחתם דינם אלא על הגזל. כן, הדין שלהם שיבוא מבול לעולם להשמיד ולמחות את כל האנשים מעל פני האדמה. על מה בא, איך אומרים, כן, זאת אומרת, איך אומרים, הגיעו מים עד נפש. עד מתי? עד שעברו על העוון הזה של הגזל. מידת הדין בשמיים, כן, חיכתה עד שכן הגיע העוון של הגזל. זהו, גמרנו, הקדיש את הסאה,
ואז כביכול כן בית דין של מעלה, הקדוש ברוך הוא חתם את הדין שיבוא מבוא לעולם. על מה? על עוון הגזל. שהיו גוזלים וחומסים איש כאיש את רעהו. ועל העוון הזה בא מבוא לעולם. אז מכאן יצא ולמד כמה עוון, כן, כמה חמור עוון הגזל לפני השם יתברך. שעל העוון זה בא מבוא לעולם. השם רחם והציל. מי שרוצה יוכל להם במדרש תנחומה, פרשת נוח, שם מובאים הדברים הללו. ונמשיך מה אומר הרב. אומר הרב, אדם שהגיע אליו ממון שלא ביושר, נענש על ידי כך שיוציא אותו ממון על ידי כנסות ונזקים, ולא ייהנה מאותו ממון. זה מובא במדרש משלי, פרק י"ג, פסוק כ"א. נסביר את הדברים. אומר הרב, אם אדם הגיע אליו ממון שלא ביושר, אלא בגזל, אומר הרב, ידע אותו אדם שיענש על כך שהוא יוציא את אותו ממון בדיוק שקיבל שלא ביושר על ידי כנסות ונזקים, ולא ייהנה מאותו ממון. אומר הרב, לדוגמה, אדם קיבל לידיו כסף לא כשר, לא ביושר, כן, בא לו הכסף הזה על ידי גזל, הוא יצטרך להוציא את אותו כסף ממנו, יבואו לו עליו בעל כורחו כנסות ונזקים שיצטרך להוציא את הכסף ממנו. כן, שהרי ידוע שבשמיים הכל רשום, ולא יכול אדם לעשות עבירה וליהנות ממנה. הקדוש ברוך הוא יגלגל, יסובב את העניינים, שהכסף הזה יצא ממנו לדברים לא טובים. כן, פתאום קבל דוח, הכנית את האוטו במקום אסור, 500 שקלים. כנסות, משטרה פתאום, נסע כמו שצריך באוטו, ברכב, בא אליו שוטר, נתן לו כנס על סתם, על שום דבר. על עבירה קלה שאפילו גם לא עשה אותה. יבוא לו כנס. למה? כי הוא נהנה מהממון של הגזל, מהכסף שבא לו ביושר. לכן הקדוש ברוך הוא יוציא את זה ממנו בדרך עקיפה, בדרך של נזק וכנס. כן, פתאום בבית שלו קלקלו לו מכונת כביסה. יאללה, להוציא 3,000 שקל. כן, עוד פעם, פתאום בבית זה מתקלקל, זה נהרס. מדוע? כיוון שבא לו כסף שלא ביושר, ובא לו על ידי גזל, הקדוש ברוך הוא יגלגל את זה, שהכסף הזה יצא ממנו בדרכים, בנזקים ובכנסות, ולפעמים לצערנו גם על ידי חולי. יכול אדם להוציא את הכסף הזה על תרופות או על מחלות, השם ירחם ויציל. לכן כל אדם צריך להימנע ולהתרחק מהגזל כמה שאפשר, ולא יקבל כסף אני בדרך עקיפה, אני מתחת לשולחן, איך שאומרים. אסור, הקדוש ברוך הוא יעשה איתו נזקים, השם יציל, ירחם ויציל. לכן צריך כמה שיותר להתרחק מהארון הזה. וגם כידוע אותו דבר לגבי שבת. אדם שחושב שהוא פיקח ויעבוד בשבת וירוויח כסף והנה מזה, אומר הרב לא. כן, אומרת התורה לא. הכסף הזה ילך, לא יהיה לו לברכה, רק רע יהיה לו מהכסף הזה. גם הקדוש ברוך הוא יבוא עליו כנסות ונזקים בבית ובעיות במשפחה. למה? כי אתה עבדת בשבת. הקדוש ברוך הוא אמר 6 ימים תעבוד בשבת, כן, שבת שבתון, כן, לא ינוע, כן, לא לעבוד ולא לעשות כל מלאכה, ואתה לא שמעת בכל השם, עבדת. הכסף הזה תשכח מזה, לא ילך מזה ברכה בכלל. הכסף הזה ילך על חס ושלום תרופות או נזקים או בעיות, כנסות, כמו שהסברנו. לכן אדם צריך לדעת, כל אלה הפיקחים למיניהם שחושבים שאם יעבדו בשבת
ירוויחו כסף, ואתם נמצאים בניסיון, אתה נמצא בניסיון, אם אתה עומד בניסיון הזה, אתה צריך לכבד את השם יתברך, ולא לעבוד בשבת. לכן, גם הגזל וגם השבת, מי שחושב שירוויח מזה, טועה בגדול. הקדוש ברוך הוא יוציא את זה ממנו בדרכים, כמו שלמדנו. עד כאן רזיתי ייחודה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. כזכור, כמו שהתחלנו, הזכרנו בתחילת הסרטון, היום הזה הוא יום ההילולה של הצדיק הקדוש, רבנו יוסף חיים, זכר צדיק הקדוש לברכה בבגדד, כן? נמצא בבגדד, בעיראק. כולם היו מכירים אותו, היה רב גדול, פוסק הלכה, רב מובהק וחשוב מאוד. כולם היו מולכים לפי פסקה וחוכמתו המרובה, השאיר אחריו, הותיר חוכמה מרובה, הרבה ספרים, משלים, הלכות. והיום, כן, גדול הדור היה, נחשב באותו זמן. והרבה אנשים, כן, הוא היה צדיק מאוד, גם בחוכמת התורה, בחוכמת הקבלה, וכתב הרבה ספרים חשובים, והמפורסם שביניהם הוא ספר בן איש חי על ההלכות, כן, לפי פרשת השבוע. ונדבר קצת ממעלת הצדיק, רבנו יוסף חיים, זכותו יגן לנו אמן. מסופר היה פעם אחת שהבן איש חי היה הולך עם שיירה של גמלים, הלכו לדרך רחוקה. והנה הגיע שבת, ועכשיו צריך לשבות. והבן איש חי ניגש לבעל השיירה של הגמלים, ואמר לו, אני מצטער, אבל אני יכול להמשיך איתך במסע, עליי לשבות, כן, כשבת אסור להמשיך. אנחנו צריכים לשבות במקום הזה. אני מבקש ממך שנשבות במקום הזה, ולא נמשיך הלאה במסע. כן, הבעל השיירה של הגמלים אמר לו, תגיד לי, אתה בסדר, אתה יודע איזה סכנות אורבות פה במדבר? הרבה חיות רעות ושודדים וליסטים יכולים לגרום לנו נזק. אתה מכניס אותנו לסכנה, אנחנו חייבים להמשיך בדרך. איך נעצור כאן ונלון במקום הזה בלילה? זה מסוכן מאוד. אמר לו הבן איש חי, אל תפחדו, אני מבטיח בעזרת השם שלא יעונה לכם כל רע. מה לעשות, אלה גויים, לא רצו להאמין לצדיק, המשיכו והלכו לדרכם. והבן איש חי, כן, לא שם לב אליהם, ושבת הוא והגמל באותו מקום. ועד מסופר שבא שבת נכנסה, הבן איש חי העביר את השבת בצורה קדושה ובשמחה, מלאת רוחניות, והם המשיכו לדרכם. והנה באו ליסטים לאותה קבוצה ושדדו את כל הקבוצה ולקחו מהם מכל הרכוש. והבן איש חי שהיה לא הלך עמהם ניצל, וגם הגמל שלו ניצל, וכן, לא קרה לו שום דבר רע. שראו זאת בעל השיירה של הגמלים, הלך לבן איש חי והתנצל בפניו ואמר לו, סלח לי כי לא ידעתי כי יש אלוקים אתה אדם צדיק מאוד, חבל שלא שמענו בקולך, סלח לי שאני כעסתי עליך ורבתי איתך ולא רציתי, וכן, ולא שמעתי בקולך ושבתנו איתך בשבת. עכשיו אני רואה כמה קדושה ואיש קדוש אתה, אני מתנצל. וכך ידעו כולם את הקדושה העצומה שהיה לבן איש חי. אני לא מספר את הסיפור הזה כזה כל כך מדויק, יש כן כל מיני גרסאות לסיפור הזה, אבל ממחיש לנו את הסיפור שכן, אדם שנחוש בדעתו לשמור את השבת ולקיימה, לא יעונה לו כל רע, שנאמר, כי ישמרה שבת, אל ישמרני. לא יעונה לו כל רע, לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. לא צריך לפחד משום דבר.
השבת היא מגינה ומצילה על כל יהודי ויהודי ועל כל עם ישראל, ומזה הוא מתברך מכל השבוע. כמובן יש הרבה עניינים וסיפורים על הבן איש חי, לא נאריך כאן כיוון שלא המקום להאריך. מי שרוצה יוכל להסתכל ביוטיוב, יכתוב שם פרויקט כן זוכה ומזכה, יכתוב זוכה ומזכה, משל ונמשל, ואז יוכל לצפות במשל ובמשל שאני סיפרתי אותו על הבן איש חי. כן, מדוע הצדיק ורע לו, רשע וטוב לו. למה ככה? יוכל לעיין כאן שם במשל הזה, ויראה דברים נפלאים שאומר אותם הבן איש חי, איזה משל מתוק מדבש הביא שמסביר את הדברים הללו. מי שרוצה יוכל לחפש ולצפות בזה הדבר. כן, ולא נאריך בזה הדבר, הבן איש חי, רבנו יוסף חיים, כל מי שהיום ההילולה שלו, כל מי שרוצה, מי שמעוניין, יוכל להדליק בביתו נר, ולברך ולהתפלל לזכות הצדיק שימליץ עלינו טובה וברכה, עלינו ועל כל ישראל, בעזרת השם, נחיש את הגואל, שקדוש ברוך הוא יחיש את הגואל, ויבננו לבית המקדש, במהרה בימינו אמן. עד כאן רזי ייחודה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. כזכור, כל מי שיכול לעזור לנו ולשתף את ההלכות הללו הלאה לעוד יהודים ולעוד יהודיות, שזה יגיע הלאה והלאה לכל בית ובית. ועל ידי שאתם משתפים את ההלכות, כבר הסברנו, תוכלו לראות את ההסבר שלי גם את יום אתמול. אשרי מי שזוכה לעשות זה כך, זוכה הוא זוכה, וגם מזכה אנשים אחרים. כן, ולך תדע, אולי הסרטון הזה יגיע לזה אחד, וזה ידליק לו את הניצוץ היהודי ויחזיר אותו בתשובה. לך תדע, ואם כך, הרי זה שכרך. כל המצוות שאותו יהודי יעשה, הרי זה נזכר לזכותך. כן, וכידוע אתה מונע אנשים אחרים מעוון ומכשלם, שלא יגבו להיכשל בדבר ההלכה. אז כשאנחנו משננים את ההלכות, לומדים, אנחנו גם מגדילים תורה ומאדירה, ומקרבים עוד צעד ועוד צעד את בית המשיח בעזרת השם שיבוא ויגאלנו במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. וכזכור, כל מי שיכול, מי שרוצה, מעוניין, שאני אקדיש את השיעור לרפואה, לפרנסה, לישועה, לזיווג ולכל ברכה, יכתוב לי למטה בפייסבוק בהודעה פרטית את השמות, ואני בעזרת השם בסייעתא דשמיא אזכיר את השמות. תהי רצון שקדוש ברוך הוא יעשה עמנו ועמכם ניסים נפלאות. אני אין בי כוח ויכולת, אבל זכות התורה הקדושה יש בה עוצמה חזקה, היא יכולה להביא כל ישועה. לכן נצלו אותי ואת הסרטונים שאני מעביר על מנת להביא לבתיכם ברכה וטובה. עד כאן רזי ייחודה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. שלכולם המשך יום נעים וכל טוב, אמן כן יהי רצון.